לנר הראשון אני מתכבד להזמין את סבא וסבתא היקרים, מר תזזו רטה ובלטש מאמו. ברשות מוריי ורבותיי הנכבדים והוריי היקרים, זה היום עשה השם נגילה ונשמחה בו. מודה אני רבותיי על הכבוד שאתם חולקים לנו לקחת חלק בשמחתנו זו, שהיא שמחת בר מצווה. והרשו לי נא להגיד לפניכם דברים אחדים בקשר למצוות הנחת התפילין. הוריי ומוריי היקרים, יום גדול וקדוש הוא היום הזה בחיי, בו אני עומד לפניכם קבל עליי עול המצוות. ילדותי היא תקופה חולפת ואני נכנס למסלול של חיים חדשים, חיי בגרות. הנה זכני השם לקיים מצוות הנחת התפילין שהיא העטרת המפוארת של עם ישראל, שממנה ישאב העם הכוח הנפשי והרוחני לעמוד חזק. אני מלא רגשות קדושה ונכנס למניין בכל דבר שבקדושה, מברך בגיל וברעדה, ברוך שחייני וקיימני והגיעני לזמן הזה. קשרתם לאות על ידיך כתופות בין עיניך. וידוע לנו רבותיי שבגופם של התפילין מכילים 4 פרשיות שציוותה לנו התורה, לקשרן על היד ועל הראש, והם קודש לכל בכור. והיה כי אביך שמע ישראל והיה עם שמוע. נמצאו 4 פרשיות אלו מונחות בתוך התפילין של היד ושל הראש. בשם שדי רמוזה בתפילין, שין בתפילין של ראש, ד' בקשר האחרון, י' בקשר של יד, ואנחנו מניחים התפילין ביד השמאל שהיא קרובה ללב, ושל הראש על המוח בין העיניים. ועלינו לקיים מצוות הנחת יום יום, כי אימנו זקוקה תמיד למצוות נעלות שהגיענו מפני כל איומי אויבינו. וידוע כי עם ישראל תמיד אהב ואוהב לרדוף אחרי השלום. ובכן, לפני שאסיים את דבריי, עליי להודות להוריי היקרים, אמי ואבי, אשר טרחו וסבלו
עד אשר זכו לראות אותי בבר המצווה. ולכן סבא וסבתא ודודיי ודודותיי היקרים ואורחים נכבדים, אני מודה שהואלתם להשתתף בשמחתי זו, כן תזכו לשמחת בנכם, ובא לציון גואל ונאמר אמן. תודה רבה רבותיי, אבי. እግዚአብሔር ይባርከን ወይሳልን ባርክ በሰላም ባርከን ባርኮም ለኩሎም ለለይፈሩከ ለንዑሶም ወላበዮም ይወስፍ እግዚአብሔር ላይ ለክሙ ላይ ለውልደክሙ ሩካናን ተሙለ እግዚአብሔር ለዘገብረ ሰማይ ወምድር ሰማያት ለእግዚአብሔር ወምድርስ ወሀበ ለጓለም ያው ዛኮ ሙታን ሲያቡ ከግዚኦ ወይ ኩሎም ለወርዱ ሰፊውን ነዋን ባርኮ ለእግዚአብሔር ስሙም ጊዜ ወትረስከላለም እምስራቅ ፀሐይ እስከናረ የታኮስ ስሙ ለእግዚአብሔር ሁልጊዜም የሚመሰገን አምላክ ምስጋና የሙላ እግዚአብሔር ዛብጣኒ እስከይወብስ ዛት ዘርሳይከኒ እስከይወብስ ዛት ለዛሬ ነው ዛብጣኒ መኖሪያ ለሰናይ ተመኖረ ከላመታት ህይወት እና እግዚአብሔር አምላክ ብሩክ ይባረክ። እግዚአብሔር በኩሉ አውራ በኩሉ አመታት በኩሉ አዝማን በኩሉ ማይል ጊዜን ይሰባይ ታቆስ ስሙ ለእግዚአብሔር እንደ ተበላቶ ጠገብከም እንደ ተሰተይከው ረወይከ ኦቅን ይትርሶለ እግዚአብሔር አምላክከ ይሄ የተበላው የተጠጣው እንግዳው የመረቀው ሁላ ቡራችን ደስ ያድርግልን እግዚአብሔር ደግሞ በሰላም ፍኖተ ተበሰተን ታለባቲክፍ ንቅፍ ለግረና አንብላጅንተን እንዳለ እንቅፋት የሌላት መንገድ አድርጎ ዘመዱ ሁላ በየቤቱ በሰላም ያደርስልን። ለእናቶችም ለአባትየውም እንኳን ደስ አላችሁ ማዛልጦ תודה רבה להורים הנדרים לנגס וטקה ולבן הבי הרבה מזל טוב. שאני מבקש מכל הקהל בבקשה כולם לעמוד לתקווה. תודה רבה לכם, הייתם 10 והתראות אך ורק בשמחות. כולם רוצה לכיוון המצלמות.
כן רבותיי, כיפק לחתן לבר המצווה, אבי כיפק! תודה רבה לכם אורחים יקרים, תודה רבה לפוטומטי ולפני צילום, להתראות אך ורק בשמחות. כאן אבי גדיאן עם הדי-ג'יי מאיר מאשקלון. ביי ביי.